אני לא רואה את המילים. Let's do harmony. זה כל השיר? זה טוב. אני רק צריכה דקה בזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו שכנים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה תשובה. מי רב אליעזר? למה אליעזר? המעשה ברבי אליעזר, ברבי ישיבה, ברבי אלעזר